לא מתאים אני לא מנומסת. שואלת, עונה, מוכרת, קונה, נוסעת, חונה, סוגרת, פינה. אני שואלת, עונה, מוכרת, קונה, נוסעת, חונה, סוגרת, פינה. מה קורה חיים שלי? יאללה, זוז מה הנתיב שלי. כל היום אתה מביא לי עוד פרחים, פוצי מוצי לוידה ונשיקות חיבוקים. היי, די כבר לבלף אותי, רוצה גם אותה ואותה ואותי. עוד תמימה נפלה למשחקים, אל תגידי שגם לה מכרת פרפרים. שכולם מנסים לצאת אני נכנסת שותה את הקפה שלי רק במרפסת. כשכולם מתלבטים אני לא מהססת וכשזה לא מתאים אני לא